הרוח והנוף. אני מנסה. הנוף יפה. כן. לא נורא. שקט בואו. 10 שנים חלפו, ומהון להון טל היה אמור להיות היום בן 40. גיל משמעותי לכל דבר, ועל משמעות מיוחדת בהקשר לטל. הרבה חלומות היו לו לטל. סביר להניח שכמו כולנו, אולם לפחות בניגוד אליי ולכמה ממקורביי ובני המשפחה המורחבת, וכמו גם מרבית עמיתנו וחברינו, היכולת לראות כמה שנים קדימה, לעצב תוכנית שנראית בשלב ראשוני דמיוני, או לא מבוססת, לכדי תוכנית עסקית שעומדת בכללי הגן, לא הייתה לגבי טל בחזקת אדירה ברעיונה או שפת חזיון שם. כך היה כשהוא בחר בניגוד למצד כולנו במגמת המזכר בהיותו נישא על כנפי הצדדים. כך היה כשהחליט לא לחתום קבע ולימים סירב בחיוך חכם של מי שידע מראש וחזק או לשוב בקבע, בכפוף לפזמים המקודשים של חיל אוויר. וכך היה כשסימן את מה שנראה לי כחורבה ברחוב יהושע בן נון 34 בתל אביב, ושהפך לסים שדירת הסמים יעלום שבקבע. כך היה כשהחליט לשבור לכיוון ההייטק ללא שמץ של מושג בתחום העסקים, ובכל עסקי הטכנולוגיה המתקדמת בפרט. ואם לא די בדוגמיות אלו, הננו מומלצים לחזור לאתר ולקרוא את שכתב ויוחד לטל, בקרב בני הנוער ביזמים הצעירים. ועל רקע כל זאת, כאשר טל התבטא כי בגיל 40 הוא מתכנן פרישה מעולם העסקים ועשייה למען עצמו, לתוך התרומה לחברה ולקהילה, מקבלות מילים אלו נופח ומשמעות שונה ואותנטית. ואז הגענו לגיל הפרישה. מההתמקדות בעשייה למען הפרט, והגיעה שעת פירעון ההבטחה. התרומה לחברה ולקהילה כנראה תמונה לא מעט בגנים המשפחתיים. הוא מעיד על כך יותר מכך כל רון, אשר מקפיד להיות נאמן להתחייבותו שכסף לא נראה ממנו. השאיפה לתת לזולת בכלל ולנזקקים ולחלשים בפרט, שזורה בחייהם של כל בני המשפחה הגרעינית שלנו, לרבות דני בדרכו המיוחדת, דפנה, רון ובמיוחד במסלול חייה של נילי. תהיה הסיבה לנתינה אין הסופית הזו לזולת שלא על מנת לקבל תמורה אשר תהיה, טל מימש אותה כבר מבעד לטבעות הססגוניות, הג'ל בשיער, המבט המתנשא משהו והיופי המשקר וכל כך מטעה. ועל רקע כל אלו החלטנו להביא בפניכם את מילותיו של חבר, מפקד ומי שעד היום חי את היעדרו, שיר עוז, אודות התרשמותו מטל הצעיר הכל כך שונה מקורס הטייס. פרק שלישי. אני בודקת היומן. מה צפוי לי היום ולשבוע הקרוב בכלל? עין טל ברקאי, יום ראשון בערב. נזכרתי שטל התקשר בשבוע שעבר, ביקש להיפגש. ענייני נגידות ושת"פ מכין מתקדם. ב7 על השנייה הוא נכנס, ושוב הבלורית המשוחה לאחור, ושוב עיני התכלת. בלי הקדמות מיותרות, הוא פורס את משנתו. הוא הנגיד האחראי על חונכות הצעירים. כמה מתאים. הרי יכול היה להיות בקלות נגיד בית הספר. יכול היה לבחור משהו יותר אטרקטיבי, יותר משפיע למתקדם. אבל בחר להיות דווקא הנגיד האחראי על חונכות הצעירים. מתוך אמונה עשה על זה. אין בתפקיד שום גלורי. צריך להיות בקשר עם צוות המכין, צוות די מוקצה. אי ירוק בים של כחול גאה. מסעות, רובים, שכפ"צים, פריסות, לכלוך. הגלורי לא שם. שם יש ציונות גרדה, לחנוך את הצעירים, להתוות להם את דרכם הראשונה בין נפתולי המוסד, להוות להם משענת, כתף האח הגדול המייעץ, ללכת אליהם בערב, לעבור איתם על בדח במקום ללכת לסרט ולשחק כדורסל. לא משהו שבא לך לעשות אם אין לך את זה, אם אין לך את האהבה לתת, ללמד, לחנך, להיות אח גדול. ומבין כל התפקידים, דווקא את זה טל בחר לעשות. לימים יעשה את זה גם בטייסת. מאיפה זה בא? בין המשפטים אני מסתכל על טל, בורק מאושר, קורן ממש. יש לו חזון ויש לו דרך להגשימו. גם זה יחזור אחר כך בטייסת, ועוד יותר מאוחר בשחרור. היה לי ברור שאין הרבה ביכולתי לשנות כדי להיטיב עם התוכנית. אפשר לכוון מעט את הדרך. בעיקר ראיתי את תפקידי לאפשר לו לנסות. ואיך אפשר שלא? הרי אני הטפתי לחינוך הדור הצעיר. תמיד יצאתי נגד חובבי התהילה בבית ספר לטיסה, אשר זונחים את השלב הראשון, אשר רואים בו דרך מעבר לעיקר. כמו
כמו שעון, ועל פי התוכנית אנחנו מתייצבים למשימה הראשונה, תדריך חניכי המתקדם למסע הראשון. מסע מסורתי בו חניכי המתקדם מוציאים את חניכי המכין למספר קילומטרים של מסע מזורז, אשר בסופו יש פריסה והענקת סיכת המכין. בדרך כלל חניכי המתקדם היו הופכים זאת לחגיגת השפלות. הצלחתי למנוע זאת בתקופת פיקודי, אבל הדרך הייתה קשה, לא מעט חיכוכים. משבית שמחות קראו לי. התדריך מתחיל, חדר מלא בחניכי המתקדם, שקט ודממה. טל מתחיל. הכל ערוך ומוכן על המחשב, מצגת קצרה וממצה, נוגעת בפרטים, מדגישה את העיקר, כולם מקשיבים. בתוכנית אין השפלות, לא יזרקו מים, לא יכפתו באזיקונים, לא ישברו ביצים. אני עולה לסכם, כתלות בתדריך כך הסיכום. לא נשאר מה להגיד, הכל נאמר, ברור ואינו משתמע לשתי פנים. משאיר לי את הזכות לסכם בציונות. ברור לי שהמסע יצא לדרך ויבוצע על הצד הטוב ביותר. חניכי המתקדם היו חניכיי הראשונים כמפקד המכין, הטובים ביותר שהיו לי במשך שנתיים. שמחתי עליהם בעיניים עצומות והרגשתי שניתנה לי הזדמנות לנצל את המעמד לקצת ציונות לפני סיום הקורס והפרידה. וכך זה יחזור אחר כך בטייסת. תמיד אחרי התדריכים של טל לא נותר לי אלא להרביץ את האני מאמין שלי מבלי להתעסק בפרטי הטיסה או המשימה. ועולה המחשבה, היה בינינו קליק לא מוסבר, והגורל אפשר לנו לעבוד הרבה שנים ביחד. וכולם תמיד אמרו שטל היה הבייבי שלי, שעשיתי אותו הנסיך שלי. אבל אולי זה הפוך, אולי טל היה זה שהפך אותי